צריך לדחות את ההצעה הזאת מן המדינה שלה. אם מקבלים את הדבר הזה, כן? אם מקבלים את הדבר הזה. אוקיי, כשהגלגל מסתובב. Okay. What we do here is an appetizer. This is just an appetizer to stir imagination, to generate curiosity, to motivate something, some questions that maybe they will want to listen to it. They will go home, they will tell it to their children, to their friends, to their family. They will, maybe they will read about Einstein. רצה להציע את הנשיאות לאיינשטיין מפני שהוא רצה. זה לא בנינו ניסוי מיוחד, בעצם אנחנו לקחנו פה שלל הדגמות שאנחנו המוט שאותו הוא מחזיק, ולמוט הזה יש משקולות בקצוות, וגם הלוליין בקרקס מבצע את אותו תעלול עם מוט, והיה כיצד לוליין הולך על חוט, ובעצם הלוליין הזה, שזה מין מדגים כזה, It's extremely important that we should go out of the campus and meet the people and teach them and let them touch and see the things and feel the science we're doing inside the universities here in the train. יש לנו פה מזרקה שאני קורא לה מזרקת האהבה. אוקיי, מזרקת האהבה. בעצם זה נורא פשוט. מה שאתה צריך לעשות זה לאחוז בחלק התחתון של המזרקה הזאת. עם כף היד שלך, כך שאתה מכסה בעצם את כל החלק התחתון של המזרקה, לא כל כך אוהב. יפה מאוד, יפה מאוד. אז בעצם מה שאנחנו רואים פה, זה גם עיקרון פיזיקלי בסיסי, שגם אנחנו מכירים אותו מחיי היום-יום, בוא נראה מי יוכל לנחש איפה. בעצם מה שקורה במזרקה הזאת, תודה רבה, מה שקורה במזרקה הזאת, מה מתחיל לנו? מערבולת, נכון? מערבולת כזאת. אוקיי, okay, מערבולת כזאת מתחילה לנו בקיור. ובעצם נשאלת השאלה למה המים בקיור. הייתה לו עבודה מלאה, ישר. המכשיר GPS מודון, הוא העריך מאוד את אלה שהיו לפניו. מאוד טוב שעושים את זה גם לפעמים פה ברכבת כי אז אנשים יכולים לדעת יותר דברים על המדע ויותר דברים לדעת על הכל מבחינת ידע והכל אנחנו היום שנוסעים במכוניות מזכה אותו בפרס נובל שאילו היה מדען אני חושב שזה מעניין וזה גם עוזר להעביר את הזמן של הנסיעה הדבר הזה קורה על ידי מסירת מערבולת גם בקיור שלנו, הדבר... לא הייתה אוטוריטה, לא היה איזושהי סמכות שהוא היה... הם מובילים חשמל. אור יכול להפוך. It's completely different. It's a whole new world. You need to... pay attention to what's going on the train, who is making the distractions. When the speaker goes, you have to be quiet to let the people hear what the announcements. ניצב לרצפה, כלומר האופניים יהיו במצב כזה, ולכן אני לא נופל מהאופניים. הכסף שלי? הוא כבר היה איש מבוגר. Half of my audience sits with their back to me. And I have to take this into account. I have to move a little. I have to stand a little bit in the middle. I have to turn both ways to attract attention. But it's done. It can be done. שהיו מצטעים לעצור לתחנות תל אביב 3, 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 ת